שומע? כן. אז אמרתי לה, יכול להיות שהיא הבת שלך, אבל היא גם אשתי במקרה. בדיוק. אז מה את מתחילה עכשיו? זה החוצפה של אנשים. שלום. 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 אני הייתי פה לפני שבוע, קניתי שופר, נדמה לי יש בעיה. מה הבעיה? אני לא מצליח לתקוע. לא מצליח לתקוע. בעיה נפוצה. מאוד. אתה לא צריך להתבייש. אני לא. זה קורה לכולם. לי לא. גם לי לא. בחיים לא קרה לי דבר כזה, אבל זה בסדר. זה קורה לכולם. אבל לכם לא. לא. תראה, אולי הבעיה שאתה תוקע בחור הלא נכון. כן, כי אתה יודע, בצד אחד יש חור קטן, ובצד השני יש חור שהוא יותר גדול. מאוד חשוב לתקוע בחור הנכון. אני בטוח שאני תוקע בחור הנכון, אוקיי? טוב, בוא, תן לי לראות אותו. וואו. קרן יפה, יפה. הייתי תוקע בה. בכיף הייתי תוקע בה. תן לי לנסות רגע. בכוח, בכוח, תנו בכוח. להפך, נסה בעדינות. נסה ללקק קצת מסביב לפני, זה מקל על התקיעה. הוא מרקח אותו. או, יפה. זה ליקוק. עכשיו תנסה. לא, לא, אולי כדאי שתרחיב את החור עם שתי האצבעות ככה. למה? אתה יודע, שילך דוח. כן. תלקק, או, זה יפה. או, או. מעגלי. בדיוק. ותתן. דוק אותו. לא, אולי הבעיה שהקרן קטנה מדי. כן, אני גם מעדיף אותן גדולות, שיש איפה לתפוס. ננסה עוד פעם. לא, לא. הנה, בבקשה, יצא קצת. בבקשה, בגמרא כתוב מפורשות, צריך לשמוע גניחות ויבבות. זה לא היה לא גניחות ולא יבבות. אתה רוצה לנסות? אני מעדיף לא לתקוע. אני אוהב להסתכל על אחרים תוקעים. טוב, תביא נראה. כך, בכבוד, בכבוד, תתקע בה. בראבו. מה זה? עזק וברוך. השופר בסדר גמור. כנראה הבעיה אצלך. איפה הוא הולך? חלש. לא, לא, אתה צריך... שיחדור לשמיים. לא נכון, אתה מתח אותו, זה צריך להיות יותר... בסוף, אבל יש גניחה ארוכה אחת, יש את ה... עם הרעד. הוא צודק. לא. ממש. הוא לא צודק. הוא כן צודק. שלוש צרות. לא, זה... טוב, בסדר, הבנתי. אני אנסה את זה בבית. בסדר. בכל מקרה, אם יש לך בעיה, תקרא לחבר, יתקע לך. זה מצווה. אני תמיד תוקע לחבר שנתקע. טוב, תודה. חג שמח. ממש מסכן. אתה זוכר איך שאתה באת לתקוע לי בחג שנה שעברה? זה שאלה. מי שצריך אני תוקע לו. צדיק אתה.